שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב. איתנו דוקטור מרדכי מוטי קדר. אנחנו בערוץ טוב, אמרנו כבר, ולפני כל דבר אני מזמין אותך, שלום לך מוטי, גם אותך וגם אתכם, אני מזמין לפרסומת אחת בבקשה. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. והסדרה מצוינת, כל מי שרוצה לדעת את איראן, עוד משחרותה לפני 2500 שנים ועד ימינו ממש, זו הסדרה עבורכם. שלום לך. מוטי, אנחנו כחצי שנה, לא כך, עוד יום יומיים, אנחנו ממש חצי שנה לאירועים הקשים שהיו בשבעה בחודש אוקטובר, אז סוכות, אנחנו בפסח. אני רוצה לעשות קצת מעין סיכום ביניים למצבנו. אני מתבונן במצבנו, ובכן, אנחנו במלחמה שלא מסתיימת ולא נגמרת. צהל בעצם ברובו המכריע עזב את עזה, כלומר המלחמה ממש. אין מלחמה, יש לחימה. מדברים כל הזמן כן או לא על רפיח, אין שום הכרעה, אנחנו לא יודעים מה ילד יום. מחוגי ראש הממשלה נמסר בימים האחרונים, עוד עלף או יצא, לא יודע להגדיר את זה, עוד הרבה מאוד זמן, ואולי אפילו במונחים של שנים עד שיגמור את פרשת עזה. בצפון היום ונורא, היום, למחרת, יום קשה מאוד שהיה אתמול עם הפצועים וההרוגים שהיו בכפר ערב אל, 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 ברח לי השם. לרמשה. רמשה. אל הרמשה. אל הרמשה, יפה מאוד. אז אתה רואה, לא רק ברח לי השם, גם לא ידעתי אותו כמו שצריך. ושלא לדבר על המתח הגדול שאנחנו לא יודעים, כן, לא יקרה משהו בינינו לבין האיראנים בהמשך המרוץ. מה סיכומך? הסיכום מסתכם בפסוק בקוראן, שאומר, אין אללה מעסבירין. זאת אומרת, אללה הוא עם בעלי יכולת הסבל לאורך זמן. אללה איתם. אללה מצייע להם. אללה נותן להם בסופו של דבר את הניצחון. אלה שמסוגלים לאורך זמן לסבול גם את סבל המלחמה וגם את הסבל הנגרם בתוצאה של עקירה ממקום מגוריהם. אלה שיכולים לסבול לאורך זמן בהיבט הכלכלי ובהיבט האזרחי והפסיכולוגי וכל ההיבטים, אללה איתם, אללה נותן להם בסופו של דבר את הניצחון. זה ההיגיון של המזרח התיכון. פה אין שום דבר אינסטנט. פה מה שקרה מלחמת ששת הימים, זה אנחנו לא נלחמנו נגד אוכלוסייה, נלחמנו נגד צבאות. ברגע שצבא לא מסוגל להילחם, אז הוא נכנע ונגמר. והאזרחים אין להם עניין, לא במצרים ולא בסוריה של ששת הימים, וגם יום כיפור, מלחמה שנגמרה תוך שלושה שבועות, נכון, מחיר נורא והיום, אבל לא היה לזה שום קשר לאזרחים בצד השני. כן, הצבא המצרי, הצבא הסורי וזהו. מה שקורה כאן זה המלחמות האמיתיות של המזרח התיכון, מה שקורה בחצי שנה האחרונה. כי בכל מקום במזרח התיכון שאתה רואה את הבלגן, אם זה בסוריה, ואם זה בעיראק, ואם זה בסודן, ואם זה בלוב, ואם זה בתימן, זה תמיד, תמיד מכיל גם את האוכלוסייה. המאבק לא מתנהל בשדה הקרב בלבד, כי שדה הקרב הוא רחובות העיר, או הערים, הערים, הגבעות, בכל מקום. זה מה שיש בעזה, ולכן הדבר נמשך, מכיוון שהטרוריסטים, אלה שגם אנחנו נלחמים, הם לא במחנות צבא ובעוצבות טנקים שרצות בשטח. פה מדבר בלוחמים שבאופן נורא והיום מתחבאים בתוך האוכלוסייה. בין אם זה בתוך הבתים שלהם, בין אם זה בתוך, מתחת לבתים שלהם, בתוך מנהרות. ולהילחם כנגד כוח כזה, כאשר אתה מנסה להפריד בינם לבין
נגיד לפחות נשים וילדים, שהם בוודאי לא אנשי חמאס, הדבר קשה מאוד, מפני שהיו גם מקרים עכשיו, שלוחמי חמאס התחבאו מאחורי נשים וילדים. מה אתה עושה במקרה כזה? איך אתה נלחם בדבר כזה? ולכן, כל צורת המלחמה, כפי שאנחנו רואים אותה בחצי שנה האחרונה, היא שונה לחלוטין מאשר צהל, שיודע לקחת אוגדת טנקים, לפרוס אותה בשטח, ולרוץ קדימה. מה שנקרא טירון בתנועה ואש, מה שעושים נגד צבאות, אבל מה עושה טנק נגד בניין מלא נשים וילדים, שיש בו גם כמה טרוריסטים? מה, אתה מוריד את כל הבניין עם הנשים והילדים? הדילמות שקיימות כאן הן נוראות ואיומות, ויש גבול כמה שאתה יכול להתעלם מהדילמות הללו ולעשות שמות בכל מי שנקרא בדרכך, כולל נשים וילדים. מוטי, אני ולכן רוצה... המלחמה כן. הזאת... לכן אומר, המלחמה הזאת נמרח, בעיקר בעזה, נמרחת, ואני לא רואה איך היא מסתיימת, ואני לא רואה מתי היא מסתיימת. טוב, יוצא מדבריך שאתה מבטיח לנו גם כן תחזית קדומנית להרבה זמן של תמרות אש. זה בעצם מה שאתה אומר. אני תכף רוצה לעבור איתך לזירה האיראנית. לא, אבל... זה לא מה שאני אומר. מה שאני אומר זה שאחרי המבצע הגדול, המלחמה, שהייתה בעזה נגד התשתיות הכבדות הגדולות של חמאס, וחיסול, לא יודע, 70, 80, 90, אין יודע כמה אחוז, מהכוח הצבאי המאורגן שלו, אני מגדיש את המילה מאורגן, עכשיו נשאר לך לטפל בכמות לא פשוטה של טרוריסטים, חלקם עדיין מאוגדים, נגיד במסגרות דודיות, כמו שקורה ברפיח, חלקם מפוזרים בשטח, אבל הם קיימים בשטח ועם נשק, וכנראה לא מעט נשק, והדבר הזה יעקוץ אותנו למשך תקופה ארוכה, okay. נכון? לא, לא הקיצות כמו שראינו בשבעה באוקטובר, כך אני מקווה, אבל בהחלט הם מצבים שחיילים יצטרכו להילחם, כן, ויש גם מחיר ללוחמה הזאת, גם אם היא קטנה, וגם אם על אש קטנה, היא עדיין חמה מאוד. שמע, אני שמעתי הבוקר שר בממשלת ישראל, את האדון שיקלי הנכבד, שמדבר על כל הדברים שעומדים בפנינו, כל הבעיות שעומדות בפנינו. בעיה אחת לא שמעתי מפי, ואני בכוונה לא הזכרתי את זה בפתיח, בעיית החטופים. וגם אתה בעצם לא מתייחס לזה, כשאתה לא שר בממשלת ישראל, אני אגב נחרדתי מהעניין הזה, זה בכלל לא בפריים שלו, זה לא, לא. אז אמרו לו בסוף, תגיד לי, כן, נכון, גם הם. וגם בדבריך אתה לא מזכיר את זה, ואני חש כבד מאוד בסוגיה הזו, אני חש שיכול להיות שאנחנו הזנחנו אותם. זה לא שהזנחנו אותם, אלא אנחנו עם הזמן הופכים יותר ויותר ריאליים. אנשים נמצאים בידי רוצחים צמאי דם, כבר כ-200 ימים, ובכל רגע, יכול לבוא מישהו מאותם רוצחים, ולהרוג, לרצוח, לשחוט את מי שהוא רוצה. אז מישהו פה יכול לקחת בחשבון שכולם עדיין חיים, בייחוד כאלה שיש מידע שהם כבר לא בין החיים, דבר ראשון. דבר שני, ישראל פתחה מסע ומתן כשהיא לא יודעת על מה היא נושאת ונותנת. וכאן אני טוען, הייתה פה טעות אסטרטגית במסע ומתן. המסע ומתן היה צריך להתחיל עם רשימת החטופים החיים מול אלו המתים. עד שזה היה מוגש, אסור היה להתחיל מסע ומתן. אוקיי, בסדר. כי על מה אנחנו נושאים ונותנים? על מה? מה יש על השולחן? על שולחן מסע ומתן? ממתי לא רוצה... מדינה מוטי. מסודרת נושאת ונותנת על משהו שאיננו יודעת אם הוא קיים בכלל? מוטי, אני לא רוצה ממש לצלול לתוך הסוגיה הזו. אני רציתי רק לעשות איזה סיכום בעניין בנקודה הזו, בנקודת הזמן הזו, לדעתי, לטעמי, ובוא נלך הלאה. אני חושב שאנחנו נרבה להתעסק עם הפצע ועם המורסה הזו, והמורסה הזו עוד תקה בנו קשה מאוד. רבותיי ורבותיי, תודה רבה לכם. אני מקווה שאתם נהנים מחג שקט ורגוע עת בה תעלה התוכנית הזו לאוויר. זהו זה. תודה רבה לכם, שלום ולהתראות. חג שמח.
האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.